היי, אני גבריאל, הבעלים של הבית הזה. יש סיפור מאחורי הבית הזה, לא רק איך שהוא נבנה, אלא מה הביא אותנו הנה. חיינו באנגליה כ-14 שנה, עשינו עלייה, ולפני כעשור בנינו את הבית ב10 אצבעותינו עם קבלני משנה, תוך ניהול צמוד שלי אישית. השקענו באיתומים, בידודים, אלמנטים מאוד יוקרתיים, סופר איכותיים, והבאנו את הדבר הזה לשלמות. והבית מלא בהפתעות. השקענו בבריכה מחוממת, טרמפולינה מובנית, פרגולות, צובר גז עם טון הגז לחימום הבית במהלך כל השנה, טרסת גג עם ויו להרים מטורף. בית יפהפה, מאפשר דינמי מודולרי שלכם. אנחנו לא מוכרים פה סתם בית, זה בית עם נשמה, עם רגש, האנרגיות פה טובות, כל מה שנעשה בבית הזה, המסיבות, האירוחים, המשפחה, הנשמה שלנו כאן. ואני איתכם לאורך כל הדרך. בואו.